שלום וברכה. מדינת ישראל, מאז שהיא קמה, איננה מפסיקה להטריד את המחשבה של רבים מאוד מבני אדם על פני כדור הארץ, באופן שהוא ממש איננו פרופורציונלי לגודל מדינתנו, ואפילו איננו פרופורציונלי לגודל של הסכסוך המזרח תיכוני. נשאלת השאלה, מדוע? האמת היא שאי אפשר להתעלם מכך שהחלק הדומיננטי של האנושות מבחינה תרבותית הוא היורש של הנצרות לדורותיה. וגם כאשר העולם המערבי חדל מלהיות נוצרי בפועל, הרי תבניות המחשבה של העולם הנוצרי, של המסורת הנוצרית, כל אותן תבניות ממשיכות לפעול בתת מודע הקולקטיבי של העולם המערבי. ובאמת, מה אומרת מדינת ישראל מבחינתו של העולם הנוצרי? אפשר לומר שיש כאן מהפכה תיאולוגית של ממש. הרי במשך דורות רבים לימדה הכנסייה הנוצרית שהשפלתו של העם היהודי היא הראיה לאמיתות הנצרות. כך שכאשר באמצע המאה ה-20 פתאום קמה לה מדינת ישראל, אז בעצם אפשר לומר שקורים כאן מספר דברים. א', מתרחש מאורע תנכי ממש באמצע התקופה המודרנית, בלב המודרנה. מה הדבר הזה אומר? זה אומר שייתכן שההיסטוריה היא באמת תנכית. אולי התנך הוא זה שמלמד אותנו כיצד לקרוא את ההיסטוריה. אבל כאן מגיעה נקודה שנייה מטרידה מאוד. אולי האופן שבו היהודים קוראים את התנך הוא האופן הנכון. ואז מתהווה סימן שאלה גדול על כל התכנים המבססים את העולם הנוצרי ובסופו של דבר את העולם המערבי. ולכן ישנה כמין אובססיה, למשל בכלי התקשורת, במדיה העולמי של מדינת ישראל. תמיד ותמיד רוצים לדעת מה קורה שם. ותמיד תמיד מבקשים להציג את מדינת ישראל בתור מה שהיא לא. רוצים להציג אותה בתור המדינה הרעה ביותר בעולם. בעוד שמצד האמת אנחנו המדינה הטובה בעולם. אנחנו המדינה היחידה בעולם שהצליחה במשך כמעט 70 שנות מלחמה להישאר דמוקרטית, להעניק יחס הוגן ויותר מהוגן למיעוט עוין בתוכה, לא סתם מיעוט, אלא מיעוט החפץ בסופו של דבר בחורבנה. ואף על פי כן נשארנו הוגנים וישרים. זאתי האמת למרות כל ההשמצות, למרות כל מה שנאמר במדיה העולמית. הדבר הזה מעורר באמת תמיהה עולמית. שמא עם ישראל צודק כשנמסר לו במשך על ידי המסורת של אבותיו ונביאיו שעליו להיות המגדל אור המוסרי שיעיר את דרכי העולם. הגיע הזמן באמת להתוודע לדבר הזה. והנה, המאורע שאנחנו חוגגים בימים אלה, המאורע של יום העצמאות, הלא הוא מאורע שאם אנחנו חושבים עליו לרגע, הוא גדול יותר מיציאת מצרים. וזאת משלוש סיבות. א', יציאת מצרים הייתה יציאה מאומה אחת, ואילו עכשיו אנחנו חוגגים את יציאתנו מיותר מ-150 מדינות. ולא עוד, יציאת מצרים חלה אחרי 200 שנות גלות, ואילו מדינת ישראל קמה אחרי 2,000 שנות גלות. ועוד, וכאן הנקודה העיקרית, יציאת מצרים הייתה חירות זמנית, הרי אחרי כ-800 שנה חרבה המדינה שהוקמה בעקבות יציאת מצרים. היה חורבן הבית הראשון וחורבן הבית השני, כך שזאת הייתה גאולה זמנית בסופו של דבר, לעומת יציאת אירופה של ימינו, הלא היא גאולה עולמית שאין אחרי הגלות, כפי שהבטיחו לנו אבותינו, רבותינו ונביאנו. והנה המאורע הזה כבר אמר עליו ירמיהו הנביא, הנה ימים באים נאום השם, ולא יאמר עוד חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים. כלומר, כאשר אדם ירצה להישבע, אנחנו כבר לא נזכיר את השבוע בשם השם המוציא את ישראל ממצרים. כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה ומכל הארצות אשר הידחתם שם. כלומר, יום העצמאות הופך להיות בתודעה הלאומית שלנו, וגם בתודעה של סתם ישראלי בזמננו, לדבר מרכזי יותר אפילו מחג הפסח ומיציאת מצרים. הגענו כן לימים גדולים, שבהם הנבואות העתידיות הופכות להיות ההווה ולפעמים גם
העבר. ויבוא יום, והוא המתואר בספר יחזקאל, שבו נאמר, והתגדלתי, והתקדישתי, ונודעתי לעיני עמים רבים, וידעו כי אני השם. במהרה בימינו. שלום.